Shalom chavarim, עכשיו אנחנו בשכונה של רבי נחמן. יש פה שכונה כמו ארץ קטן, ואתם יכולים לראות משטרה והרבה מקולטות. יש הכל כשר, יש מלון, לא מלון אחד, הרבה מלונות, הרבה אוכל, הרבה משהו. זאת שכונה דתית, ועכשיו אנחנו הולכים לרבי נחמן. אתם רואים שעכשיו חורף ויש הרבה שלג, לא נעים וקר. שם רבי נחמן ימינה, ישר, כן? יש הרבה אנשים ישראלים פה. בסדר. טיולים עם סנסיטי טראבל. להתראות.